אוקיי, אז ברוכים הבאים וברוכות הבאות לשרשרת המנהיגות. שמי איריס אדר אסלר, אני יועצת ארגונית, המומחיות שלי זה מנהיגות קשובה. אני מנחה, אני מרצה בנושא של מנהיגות, גם באקדמיה, גם מרצה בינלאומית, מחברת משותפת בספר You Empath You, ומנחה בארטבלור ועוד כל מיני דברים אחרים, והאורחת שלי היום היא עדי זוסמן, תזונאית קלינית אינטגרטיבית, מחברת הספר רב המכר דרך הבטן, בגישה משולבת לחיים בריאים, עם ואף על פי מחלות מעיים ודרכי העיכול, מייסדת ומנהלת המרכז ובית הספר דרך הבטן. אז שלום עדי. שלום איריס יקר. מה שלומך? בהתחשב במצב מעולה. אז נתחיל ישר. מה זה בשבילך מנהיגות? אני חושבת שמנהיגות זה קודם כל רצון ליצור איזשהו שינוי. והשינוי הזה צריך להיטיב עם האנשים שהמנהיג מצפה שהם יבואו אחריו. אז זה ככה במשפט אחד מה זה מנהיגות בתפיסה שלי. ואולי ככה נרחיב את זה, המנהיגות האישית שלך באה לידי ביטוי המנהיגות האישית שלי באה לידי ביטוי בזה שאני מנחילה, מלמדת, מטפלת, מקימה דור מטפלי המשך לאנשים שסובלים מבעיות במערכת העיכול, כל דבר שהוא, ולהגביר את היכולת שלהם להחלים בכלים עצמיים. ואולי תשתפי אותנו מי בשבילך הוא מנהיג או מנהיגה שהם השראה בשבילך. את יודעת, אני ככה חשבתי על זה כי היו תקופות בחיים, אני איכשהו תמיד נאחזת כנראה באילנות גבוהים, כי היו תקופות בחיים שהייתי צריכה באמת ליצור יש מאין, ובאותן תקופות שמתי את הרצל לנגד עיניי. בקטנה. זה עוד לא היה לי. את רואה? אמרתי, אם הוא הצליח ליצור יש מאין ולגרום לכך אומנם הוא כמו משה רבינו לא נכנס לארץ המובטחת, אבל הוא ללא ספק היה הגורם המתניע המשמעותי לכך שתקום מדינה פה על חולות פלסטינה, אז גם אני אצליח בפרויקטים שהייתי צריכה להוביל. לאחרונה שמתי את אליעזר בן יהודה, אמרתי איך אני נחזת באילנות גבוהים, לנגד עיניי, וגם אולי גם בגלל שזה כאילו לא היה חובה. נדבר פה יידיש ולדינו, מה קרה? בשביל מה היינו חייבים פה עברית? אבל הבן אדם היה, הוא לא בתוך הרעיון הזה, ובעצם הקריב על המזבח של הרעיון הזה את חייו האישיים, את שתי נשותיו, את הילדים שלו, וזה ללא ספק יצר את זה שאת ואני כרגע יושבות כאן ומדברות עברית. בזה שאני חולמת בעברית, ואת הספר שלי כתבתי בעברית, למרות שזאת לא שפת האם שלי. אבל אז כן. הראשון היה אם תרצו אין זו אגד. וליצור את זה, no matter what. לא משנה מה הסביבה מסביב אומרת, משדרת וכדומה. יש לי חזון לממש. ותגידי אולי בשלושה משפטים את החזון שלך. החזון שלי הוא שאנשים יהיו מחוברים יותר לגוף שלהם, שהם יהיו קשובים יותר לגוף נפש שלהם, וידעו למנוע סלש להחלים את עצמם ממחלות כלשהן, וכמובן מערכת העיכול זה בעצם הדבר המרכזי שאני עובדת עליו, ושיהיו כמה שיותר מטפלים שגם יוכלו להוביל את האנשים בדרך הזאת, ושאנשים בעצם יהיו פחות תלויים, כי כל עוד אנחנו רק לוקחים תרופות ופונים לרופאים, שזה בסדר לפעמים, כן? זה לא דבר רע, זה רק קב, סוג קביים, כן?
ולהבין שזה רק קביים וזה לא באמת משהו שיוביל להחלמה אמיתית, והאחריות על ההחלמה נמצאת בתוכנו, זה בעיניי הדבר הגדול ביותר שאני מנסה להנחיל פה. בעצם אם אני אקח את זה לשפה שלי, את רוצה שאנשים יהיו מנהיגים של החיים שלהם. לגמרי. של החיים שלהם, של הבריאות שלהם, שהם יחזירו לעצמם את הסמכות על הגוף נפש שלהם. שהם לא יגידו, אוי, אבל הרופא אמר לי לעשות ככה וככה ואני לא רוצה. ואני הרבה פעמים שואלת את עצמי, סליחה, מי הבעלים של הגוף הזה? הרופא? מי הבעלים? וכמו שאני מכירה אותך, אני אולי אסיים את ה5 דקות האלה בחזון של הרצל. אם תרצו, אין זו אגדה. ככה בעצם את מתחילה את דרכך. אם תרצו, אין זו אגדה. לגמרי, לגמרי. כל מה שנדרש זה באמת להחליט, I do it. אז בואי קצת נחזור אחורה, וכאן אני רוצה לשאול אותך, איך התחלת את דרכך? זהו, שהתחלתי את דרכי מסתבר מאוד מאוד מזמן, אי שם בילדות, כשכאבה לה הבטן. אבל אז עוד לא ידעתי מה זה לקחת אחריות וכדומה, אבל אין ספק שבהסתכלות אחורה, האשפוז הראשון שעברתי, גיל 12 בערך, שגילו אז את המחלה במערכת העיכול, זה היה איזושהי נקודת מפנה, שוב, לא ידעתי את זה אז, בדיעבד אין ספק שזה היה הסיפור, ואחר כך כשעברתי החלמה, הרופאים קוראים לזה החלמה ספונטנית, אבל היא לא הייתה ספונטנית, עבדתי על זה, אחרי השירות הצבאי שהשתחררתי והייתי מאוד מאוד חולה, שוב מצאתי את עצמי בעצם מתמודדת עם מחלה, רק שהפעם לקחתי את האחריות על הגוף שלי, כן התייעצתי, כן קיבלתי הנחיות, היה שינוי תזונתי, היה שינוי תודעתי מאוד מאוד גדול, ותוך כמה חודשים הגיעה החלמה. מבחינתי זה היה הדבר שגרם לי לבטל הייתי אז רשומה ללימודי תיאטרון והיסטוריה באוניברסיטת תל אביב, הידעת זאת. וזהו, ופשוט ביטלתי את הלימודים. וטסת ישר ללימודי דיאטנות. נכון? איך קוראים לזה? נרשמתי לתואר במדעי התזונה בפקולטה לחקלאות של האוניברסיטה העברית. כן. ואולי שאלה, אני יודעת שאנשים פחות חושבים על זה, אבל אולי מתי הרגשת את המנהיגות שלך? פעם ראשונה. וואו, שאלה יפה. אני תוהה האם כשישבתי כדיאטנית בקופת חולים, האם גם אז כבר הרגשתי משהו כזה? אני מאמינה שכן, אבל עוד לא הייתי ממש במודעות לזה. אני חושבת שתחושת המנהיגות התחילה להתגבש ברמת להיות מודעת לזה, כשהתפטרתי מהתפקיד האחרון שמילאתי כשכירה, זה היה בסוף 2010, בראשון לראשון 2011 פתחתי הרבה חדים יש שם. עצמאי שלי, כן, והתחלתי את צעדיי בעולם הזה כעצמאית. אני חושבת שאז התחלתי להרגיש את זה, שבעצם יש לי פה איזשהו מישן להביא ולהוביל, וגם אם קשה וגם אם מפחיד לפעמים וגם אם ככה לפעמים התחושה היא שהדרך היא לא סוגה בשושנים, קמים, נושמים עמוק, מנערים את האבק מהמכנסיים ואומרים אוקיי, רגע, מה המטרה שלי? יאללה, ממשיכים. אז זה לא הלך מפה, אז זה ילך משם. ככה. זאת אומרת שבעצם את מחברת עבורך את המנהיגות שלך עם המשימה שלך. זאת אומרת, ברגע שבעצם המשימה שלך הייתה ברורה לך, וכאילו היא התגלתה לך באיזושהי צורה, כשפינית את עצמך מהעבודה הסחירה שלך, הוצאת מעצמך את כוחות המנהיגות,
ונכנס למשימה הזאת של דרך הבטן. דרך הבטן זה השם של הספר, זה השם של החברה שלך, ותכף תספרי עליה, אבל האם זה נכון? כאילו, האם זה מה שאת מתארת? אני חושבת שאז זה פשוט נורא התגבש, אבל את יודעת, שאת מדברת איתי ואני מסתכלת אחורה על החיים שלי, את יודעת, התפקיד האחרון שמילאתי כשכירה היה ניהול של תחום הזנה תוך ורידית. עכשיו, מי שמקשיב לנו בטח אומר, וואו, מה זה, על מה היא מדברת? אז את יודעת, אנחנו אחרי קורונה ואנשים נחשפו לכל העניינים של טיפולים נמרצים וכדומה. הזנה תוך ורידית זה בעצם נוזל שניתן לאנשים דרך הווריד, שעוקף את מערכת העיכול שלהם ומאפשר לגוף לקבל הזנה ללא צורך בעיכול. למעשה הם אנשים שנמצאים במצב אקוטי של טראומה קשה, אחרי תאונה או מחלה מאוד קשה, אנשים עם סרטן מתקדם, וגם אנשים שבמצבים קשים של מחלת קרון, למשל מחלת מעי דלקתית, לפעמים נזקקים לתמיסות האלה. ולמה אני מדברת על זה? כי במהלך אותם 5 שנים שהייתי בתחום, הייתי צריכה לשנות את התפיסה של הרופאים שעבדתי מולם, בין אם הם היו מנהלי טיפול נמרץ, או בין אם הם היו אונקולוגים, או גסטרואנטרולוגים, שבעצם התייחסו עד אז לתזונה משהו שכן, טוב, צריך שבאדם לא ימות ברעב, אבל זה משהו תמיכתי, זה לא טיפולי. לא, מה שאנחנו הבאנו אז לארץ, ועד היום בעצם זה קיים בישראל, זאת הייתה תמיסה טיפולית. זה היה צורך לשנות את התפיסה מהתייחסות לתזונה כמשהו תמיכתי, מה שנקרא supportive care, למשהו טיפולי, מה שמכונה curative care, וזה דורש שינוי תפיסה ושינוי פרדיגמה מאוד מאוד משמעותי, ועשינו את זה, עשיתי את זה אז. אני חושבת שזה כבר אז היה, זאת אומרת משהו היה בתוכי, איזושהי רוח פנימית שאמרה לי, זה נורא חשוב, זה חשוב לבריאות האנשים, שגם הרופאים שעובדים איתם יתחילו לראות בתזונה משהו שהוא מעבר לתמיכה בלבד. רק כדי לחיות, רק כדי לחיות. כן, כן, אלא לא, יש לזה משמעות טיפולית, ממש. אחד מהמודלים של מנהיגות שאנחנו ככה מדברים עליהם זה משולש, מנהיג, מונהגים וסביבה. יש 3 אלמנטים בנושא של מנהיגות, יש תמיד את המנהיג או המנהיגה, יש תמיד אנשים, 1, 2, 3, 200 מדינה, ויש תמיד הסביבה. עכשיו אנחנו כרגע מתרכזים שנייה בך, ואחר כך אולי נעבור קצת למונהגים ולסביבה. אני רוצה לשאול אותך בהקשר של אליעזר בן יהודה הזה שוויתר על כל חייו. אולי מה הם הוויתורים שאת נאלץ לעשות כדי להיות מנהיגה כזאת משמעותית, שמובילה הרבה מונהגים עכשיו? קצת תתריס, אני מרגישה שיש כל הזמן אור במשקפיים שלי, זה בסדר שנייה? יותר טוב, נכון? את נראית נהדר. וואו, איזה שאלה, אימא'לה. תנשמי. זה מאוד מעניין, כי אם לא שואלת אותי את זה, הייתי חושבת שאני ויתרתי על משהו. כאילו אני חיה את החיים שלי וצועדת את הדרך שלי, ומי שלא מתאים לו להצטרף אליי למסע, סבבה, יש הרבה דרכים אחרות. בדיעבד, כשאני מסתכלת אחורה, ויתרתי על להתקבל על הקונסנזוס. אני לא דבר רגיל במגזר של דיאטניות. אני לא יחידה כזאת, היום יש יותר ויותר דיאטניות שבאמת יוצרות משהו אחר ופורצות דרך, אבל עשיתי את זה ואני עושה את זה, כי אני לא מדברת בסיכומים, יש לו דרך,
לעשות לגמרי מחוץ לממסד, מחוץ לקונצנזוס. ולמעשה יצרתי את הקונצנזוס משלי, את השבט משלי. לקח לי זמן להבין שאני צריכה לוותר על זה, כי אחרת זה לא ילך. בהתחלה עוד ניסיתי. הייתי חברה בעמותה של הדיאטניות, הקמתי שם פורום של גסטרו ופורום של את הקורס שאני מלמדת היום לדיאטניות ונטורופתיות, בזמנו הקמתי במסגרת עמותת הדיאטניות, ולאט לאט התחלתי להבין שאני לא שם, שאנחנו לא מתאימים אחד לשני, שמה שאני מביאה זה משהו אחר, זה משהו שונה. וזה לוקח זמן להבין שזה שאני לא מרגישה פה נוח, לא נעים לי כאן בסביבה, והסביבה לא ממש welcoming to me, שזה בסדר מבחינת הסביבה הזאת, שניסיתי להיות חלק ממנה, וזה גם בסדר מבחינתי, אבל אנחנו לא יכולים להמשיך לעשות את הדרך הזאת ביחד. ומה את עושה אז בגילוי הזה? מה את עושה כשאת מגלה שאוקיי, יש שם את הממסד, נקרא לו, ואת לא רוצה, יכולה, מתאימה להיות חלק מהממסד, אוקיי, ומה עכשיו? זה לא פשוט, כאילו את עוברת בדרך נקודות שאם את מסתכלת עליהן מאחורה, וואלה, פשוט, כאילו אני לא רוצה להגיד השפלה, אבל היו נקודות שהייתי צריכה לשים את האגו שלי עמוק עמוק בתיק, וחשבתי שאם זה מה שיפתור את העניינים, זה לא פתר את העניינים. ואז פשוט לאט לאט אני מבינה שאוקיי, אז סבבה, הדרך שלהם מצוינת, הדרך שלי נפלאה, אבל הן דרכים מקבילות, הן לא דרכים שמצטלבות. ופשוט קמה ועוזבת, ומתחילה לבנות משהו משלי. וכן, עם כאמור. הרבה אומץ, ועם הרבה תעוזה. אני אומרת את זה. עכשיו, זה את בתור בן אדם שמסתכל מהצד, ואת מכירה אותי איזה יומיים, יכולה להגיד את זה. אני מבחינתי עושה את מה שמוטל עליי, וואלה, מוטל עליי ברמת שליחות. אין לי ברירה כזה, כן? אם אני לא עושה את זה, אני חוטאה לעצמי, לערכים שלי, לשליחות הפנימית שלי, אוקיי? וזאת אמרה מנהיגותית. וגם יש נפילות, וגם הם מפסידים גם כסף בדרך, ויכול להיות שבאמת, כמו שאת אומרת, אני לא יכולתי אולי לחיות ברמת חיים כלכלית אחרת, אני לא יודעת, אבל זה מה יש, זאת הדרך שלי. ואולי גילוי נאות שעדי ואני חברות... לא? מה? לא, עכשיו פעם סינטרה נהיה המנהיג. I did it my way. אבל אולי גילוי נאות שעדי ואני חברות הרבה מאוד שנים. החודש הזה נחגוג 34 שנות חברות. אז ככה אנחנו מלוות אחת השנייה במנהיגות של כל אחת מאיתנו, ואני ראיתי אותה ככה לאורך השנים בצמיחה, אז ככה נוח לי לשאול את השאלות היותר מורכבות. ובואי נדבר אולי קצת על השבט הזה שכולל המון דיאטניות ומטופלים, לא יודעת, מאות לפחות, נכון? ככה ספרי קצת עליהם. את יודעת, זה כמו משפך כזה, אני חושבת. כי קודם כל אני מנהלת היום קהילות, ובקהילות יש 30,000 איש, משהו כזה. אנחנו מדברים על מספרים, כן? זה מגה מספרים, כי זה לא סתם אנשים, זה אנשים ובני משפחה שיש להם בעיות אלו או אחרות עם מערכת העיכול. מתוכם מעל 2,000, יותר קרוב לדעתי ל-2,500 אפילו יותר מטופלים. במקביל יש כמה אלפים גם של אנשי מקצוע שעוקבים אחריי, אני מוציאה גם תכנים ללא תשלום, ויש כמובן גם תכנים בתשלום, שזה הקורסים וההשתלמויות
לאנשי מקצוע ולמטופלים. זאת אומרת, קהל רחב ואנשי מקצוע. אנשי מקצוע זה דיאטניות, נטורופתיות, ויש אפילו כמה רופאים. אז זה באמת ברמת השבט. אני חושבת שבאמת אני מרגישה יותר בשבט עם האנשים שעובדים איתי בדרך הבטן. המודל הטיפולי, את דיברת על משולש קודם, אז משולש זה כנראה משהו שאנחנו אוהבים לבנות שם מודלים. אז המודל הטיפולי של דרך הבטן הוא גם משולש. הבסיס שלו זה התזונה האינטגרטיבית כמו שאני קוראת לה. משהו שבאמת פיתחתי גם על בסיס מחקרים וגם על בסיס הניסיון והמסורות תזונה. אני לא חושבת שצריך לזרוק מסורת ולהסתכל רק על מחקר. המחקר הוא מאוד מאוד צעיר בתחום, צריכים לדעת לשלב בין הדברים. אז זה בסיס אחד. צלע אחת זה רפואה מסורתית, אני בחרתי ברפואה סינית. אני למדתי גם רפואה סינית כשכבר הייתי דיאטנית, אני לא עובדת כמטפלת סינית, אבל אני מאוד מכירה ומוקירה ומעריכה את החוכמה שיש לרפואה הסינית, רפואה מאוד עתיקה וחכמה מאוד, שהיום גם יותר ויותר מוכחת באמצעות המחקר המערבי. אז שם יש לנו צמחי מרפא וביקור, והצלע השלישי זה בעצם הגוף נפש, זה פסיכותרפיה גופנית, שזה מאוד שונה מפסיכולוגיה קלאסית, אלא זה באמת יותר עובד על החיבור לגוף ותקשורת עם הגוף, כי אני טוענת שהמחלות האלה נובעות מחוסר סנכרון בין ראש, רגש וגוף, והתפקיד שלנו פשוט לסנכרן בין הדברים. אז זה מבחינת המודל הטיפולי, אבל מעבר לזה אני מאמינה שאם בן אדם באמת רוצה לחיות טוב עם הגוף שלו, את יודעת, זה כמו שאת קונה איזשהו מכשיר, וכדאי מאוד שתקראי את הוראות התפעול שלו, כי אם לא, את עלולה לקלקל אותו. אז לא מחלקים הוראות תפעול כשאנשים נולדים, ולצערי במכוני גסטרו גם לא ממש מחלקים הוראות תפעול, אני לא בטוחה שהם יודעים את זה בעצמם. זה לא משהו שהרפואה התרופתית מתעסקת איתו. אז אנחנו כן בנינו קורסים פנימיים, סגורים, לאנשים שמצטרפים אלינו לתהליך, אז הם לא רק מטופלים, הם גם לומדים, והם הופכים להיות בעצם בעלי השליטה הרבה יותר גדולה על הגוף שלהם, על החיים שלהם, כי אם אתה רק מטופל, אתה נשאר פסיבי כל החיים שלך, והידע נשאר אצל המטפל. או אצל האישה או הבעל, תלוי מי לקח את האחריות במקומך. אז בעצם אני סליחה שאני ממדלת אותך קצת, אבל זה, את מגיעה ממני, זה סוג של, נקרא לזה מנהיגות משתפת. אוקיי? מה זה מנהיגות משתפת? זה בעצם שלא כל הידע נמצא אצלך. זאת אומרת, את בעצם משתפת את כל המסביב שלך בחלקים קטנים מתוך המנהיגות הזאת. זאת אומרת, את יודעת ואת פיתחת את המודל וכתבת את הספר, אבל לא כל האחריות היא עלייך. בעצם האחריות היא קצת גם עוברת למטופל, וגם קצת עוברת לדיאטנית שמעבירה את זה, או לרופא, או לכל האנשים שהם בקהילה הענקית הזאת. וככה את בעצם מאפשרת לכל אחד ולכל אחת להיות מנהיגים על הגוף שלו. ובעצם אולי שולחת אותם הביתה, בצורה גם בריאה יותר, אבל גם בריאה לאורך שנים. לא רק עכשיו באותו רגע אני בריא, אלא אני גם יודע לשמר את זה באיזושהי צורה. אני מדייקת או ש... יכולה לרשום לי את זה? זה מוקלט, זה מוקלט. אבל את יודעת מה? זה נורא יפה מה שאת אומרת. כי אנחנו, בזכות הרשתות החברתיות, אנחנו בעצם, יש לנו קשר גם עם הבוגרים שלנו, כן? ואנחנו באמת רואים את זה, אנשים שסיימו איתנו תהליכים לפני 4, 5, 10 שנים, גם אם הם נזקקים מדי פעם לתזכורת ולאיזשהו טיפ או משהו כזה, אבל הם יודעים, הם מבינים את הגוף שלהם, הם יודעים מה לעשות. גם אם הם לא מרגישים טוב, כי אף אחד לא יכול להבטיח לאף אחד החלמה, אבל כן, זה מדהים מה שאת אומרת. אז אולי עוד טיפה על המודל, כי אני לא מגיעה מהתחום הזה בכלל,
אבל אני ככה, כמו שאמרנו, אנחנו מחוברות הרבה מאוד שנים, והייתי בערב ההשקה של הספר של עדי, שנקרא גם הוא דרך הבטן. אפילו כתבתי, אני חושבת, משהו ככה בכריכה, אחד נכון, הביקורות. נכון, את לגמרי מופיעה שם. ואני זוכרת שמאוד התרגשתי, מאוד התרגשתי מכל האירוע הזה, וגם ממטופלת שדיברה שמה, שהיא סיפרה על איך החיים שלה השתנו, בעקבות הטיפול שהיא עברה בדרך הבטן. אז אולי איזה שתי מילים, אני זוכרת שמאוד התלהבתי מהנושא של הרמזור. יש שם משהו עם רמזור, נכון? אני לא... נכון, נכון, אז אולי שתי מילים על הרמזור. בסדר. כי אני חושבת שהרמזור יכול גם להועיל לאנשים שהם לא חולים במחלות. נכון, נכון, נכון. את יודעת, בתחילת דרכי, אנשים היו שואלים אותי, תגידי, יש לי קרון, יש לי קוליטיס, יש לי, לא משנה, הליקובקטר, מה אני צריך לאכול או לא לאכול? וכל זה הרגשתי שאני לא יכולה לענות על השאלה הזאת, השאלה לא מנוסחת טוב. עכשיו, אנשים מסכנים, מה את רוצה מהם? ואז הבנתי שכמו שהטבע מתנהל בגלים, זה לא, את לא קמה יום אחד את חולה, קמה יום בהיר אחר את בריאה. יש איזושהי דינמיקה, יש איזושהי התנהלות, ובתוך ההתנהלות הזאת יש מעברים, אוקיי? והתחלתי לגדר אותם לשלושה שלבים. שלב אדום זה השלב בדרך כלל שאנשים כבר מגיעים אלינו, כי מאוד מאוד כואב שם. אני יכולה אז שלב לא אדום מרגישה זה טוב. באמת שלב ההתלקחות, או שלב כן. ההחרפה של המחלה או ההפרעה הבריאותית. דרמה, אוקיי? שיא התסמינים, בלגן בבדיקות, מצב קשה, אוקיי? והאדם מתחיל לעשות תהליך, לעשות שינוי, לאט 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 לאט, הגוף מתחיל להיכנס לאיזושהי רגיעה, הוא נכנס לשלב מעבר, שאני מכנה אותו שלב צהוב. אגב, שלב אדום, אחת הדיאטניות שלי לדעתי הגדירה את זה מאוד יפה, היא אמרה שלב אדום זה עצור, עכשיו אתה עוצר, אתה לא ממשיך כרגיל, אתה עוצר, נח, עובד בלהבריא. אחלה, מאוד אהבתי את ההגדרה. אז שלב צהוב זה שלב מעבר, המצב כבר יותר טוב, שבדרך כלל כבר בשלב הזה חוזרים לעבודה וכדומה, אבל הוא עוד לא מזהיר, ואני משווה את השלב הזה, את יודעת, אני ילידת רוסיה, אז אני משווה את זה לקרח דק. בסתיו, בסוף סתיו באירופה, הנהרות, האגמים מתחילים להתכסות בקרח, אבל הוא עדיין דק, הוא לא מחזיק. אוקיי? ואם בן אדם לא ייזהר וירוץ עליו, הוא יקרוס ויפול לתוך המים הקפואים. אז זה שלב צהוב, אוקיי? ובעצם המטרה היא להמשיך לעבוד ולהגיע לשלב ירוק, שזה מה שמכונה רימיסיה. מה זה רימיסיה? על פי ההגדרה, רימיסיה זה שלב הפוגה. כי ההתייחסות ברפואה הרגילה זה שזה מחלות כרוניות ואי אפשר להחלים מהם, מקסימום יש לך רימיסיה. עכשיו לא אכפת לי, תהיה ברימיסיה 50 שנה, סבבה, תקרא לזה איך שאתה רוצה. כי יש אנשים שנורא קשה להם לקבל את המילה החלמה, אין בעיה. אז זה השלב הירוק, אוקיי? ויש גם תנועה ביניהם, זאת אומרת אם אתה מספיק קשוב לעצמך, אתה תדע לזהות מתי אתה מתחיל להגיע לשלב צהוב, כדי לנקוט בפעולות ולחזור לירוק בלי להגיע לאדום. אז כשאנשים שואלים מה אני צריך לאכול, אני צריכה להבין קודם כל באיזה שלב הבן אדם נמצא, ומתוך זה אפשר יהיה לתת לו את ההמלצות. ברור. ואם כבר הזכרת את המטופלת בהשקה שלי, את רוצה שאני אגיד איזה רגע מילה? האמת שאין זמן, הם יצטרכו לקרוא את הספר שלך. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה. אני רוצה לשאול אותך מה את מאחלת לעצמך, כמנהיגה של החלמה אינטגרטיבית, כמנהיגה של מי שמטפל בדרך הבטן, כמנהיגה של אלפי אנשים, מה את מאחלת לעצמך? מאחלת לעצמי שאנשים שפונים אלינו לא יחפשו יותר את הכמוסה, הברודה, האחת שאנחנו ניתן להם והחיים שלהם יהפכו לדבש. ויבינו שהם צריכים לשאול לא מי ירפא אותי, אלא מי יעזור לי לרפא את עצמי. ובגלל שהשאלה תישאל ככה, לי יהיה הרבה פחות עבודה. ולעצמך מה את מאחלת?
סיפוק, כמנהיגה. סיפוק, סיפוק. להסתכל מסביבי ולהגיד, איזה יופי. אז עדי זוסמן, תודה רבה שהתארחת פה בפודקאסט 555 בנושא של מנהיגות. את לגמרי מנהיגה מעוררת השראה, ותודה רבה לכל מי שהקשיב וצפה בנו. שמי איריס אדרסלר בנושא של מנהיגות, אז תצטרפו גם לשרשרת, להמשך השרשרת שלנו, ושיהיה אחלה יום. תודה רבה, תודה שהערכתם אותי. תודה איריס, תודה על הפרויקט 555. חמסה.